גאון אחד, לפני כמעט 200 שנה, החיי אדם. חיי אדם, הוא חיבר ספר, חיי אדם, שזה הלכות ברכות, הלכות שבת, אורח חיים. ועל זה הוא עשה פירוש נשמת אדם. נשמת אדם זה כל מיני נושאים קשים שהוא מלבן אותם. חיי אדם עם נשמת אדם. הוא הלך בדרך כלל בעקבות הגאון מבילנה. והמשנה ברורה מזכיר אותו הרבה פעמים. חיי אדם עם נשמת אדם. זה ספר שהיו הרבה, עד שיצא המשנה ברורה, חלק גדול מהיהדות האשכנז, היו לומדים רק בספר הזה. הרב בקיצור שולחן ערוך, קיצור שולחן ערוך למעשה זה קיצור של הספר חיי אדם. אבל למה הוא לא יכול לקרוא לזה קיצור חיי אדם? קיצור חיי אדם זה לא שם יפה. אז הוא אמר קיצור שולחן ערוך. עכשיו, הוא חיבר החיי אדם עוד ספר גדול מאוד, חוכמת אדם. חוכמת אדם זה על יורה דעה. זה על הלכות איסור והיתר, טהרת המשפחה, נבלות וטרפות, דברים כאלו. כל מי שרוצה לדעת כל דבר בענייני תערובות, בשר בחלב, כל זה, זה בחוכמת אדם, ועל זה הוא כתב עוד ספר, בינת אדם. בינת אדם, זה שוב כל העניינים הקשים, הוא היה מלבן אותם בבינת אדם. והנה היה פעם יהודי אחד, שהוא מסכן מה הוא יודע ללמוד, הוא בעל בית, לובד חיי אדם. פעם אחת, ביום שבת, הוא בא אל הרב, הוא אומר לו בשמחה, כבוד הרב, היה לי אתמול שאלה קשה מאוד בהלכה, ואני לא התרחתי אותך, ופסקתי לבד. ברוך השם, הצלחתי למצוא את התשובה, ופסקתי לבד. אז הרב אמר לו, מה הייתה השאלה? אז הוא אמר לו, תראה, אשתי הייתה מבשלת אוכל לשבת. היה סיר של צ'ונט אחד, וצמוד אליו היה סיר של חלב. והחלב גלש לתוך הצ'ונט. יופי, אז הרב אמר לו, ומה עשית? אמר, אני פסקתי שזה מותר. למה זה מותר? אמר לו, פתחתי ספר חיי אדם ונשמת אדם. עברתי, כלומר שעות ישבתי על כל הלכות שבת. בכל הלכות שבת לא היה כתוב, שום מקום לא ראיתי, שצ'ונט שנשפח לתוכו חלב, שהוא אסור. אז זה מותר. הרב אמר לו, אתה אין לך חוכמת אדם ואין לך בינת אדם. חבל מאוד שיש לך חיי אדם ונשמת אדם. בכל אופן, ההלכות האלו, תדעו לכם, של תערובות, הן הלכות מאוד לא פשוטות. יש בזה המון המון פרטים. לא לחינם נותנים סמיכה לרבנות בעניינים האלו של איסור ויתר. מי שלומד טוב תערובות, בשר בחלב, מליחה, כל ההלכות האלו, ואחר כך הוא לומד גם את כללי הספק ספקה של השח, של הפרי חדש, של גדולי האחרונים, הפרי מגדים, אהבת דעת. חייבים ללמוד את זה. מי שלומד את זה, אז הוא יכול להיות פוסק הלכות. הוא יכול להתקדם הלאה. הראש שלו כבר התפתח יותר, הוא מבין מה זה ספקות, מה זה חזקות, כל הדברים האלו, הוא מתקדם. מי שלא יודע את הדברים הללו, לא יכול להיות רב, אי אפשר לקרוא לו רב. מי שלא למד תערובות עם כללי הספק ספקה, אי אפשר לקרוא לו רב, אסור לקרוא לו רב. ממש ככה, זה לא רב. מה זה רב? זה הרב הטריבן. כן, זה רב בריח, זה לא רב. אולי אצל הרפורמים הוא יכול ללכת, הם יעשו אותו רב בשמחה. להפך, אצלם כמה שהוא פחות יודע, הוא יותר ראוי בעיניהם להיות רב. כמה שהוא יותר עם הארץ, הוא יותר רב. אבל אצלנו, ברוך השם, צריך להיות למדן, לדעת, לעיין, ללמוד, ליצור, לדעת להקשות, לתרץ, לפלפל בחוכמה.